mi riesce il pizzo. הבאים למסיבת הרייטינג הגדולה של פורים לפי הסגנון של כפר עזה של פעם. בעוד חצי שעה אנחנו נפתח בתוכנית, ובינתיים ריקודים, שנייה חופשית, וכמובן לא להשם מוזיקה ישראלית בהשראתו של קרטי היום.
רוקסטאר. שכולכם בזבזתם במשך השנה האחרונה. יש לנו מגוון אדיר של פרסים שעוד לא היו כמותם, ואספרשה תראה לכם אותם. לא יודעים בדיוק כמה.
מה זה? שיגיע שבוע טוב, לפני שנזמין את המתמודדים אני אסביר איך המשחק הולך. הוא טיפ טיפה שונה ממה שאנחנו מכירים בטלוויזיה. המתחרים ייבחרו בהגרלה על ידי אסטרשה לפי המספרים שיש לכל אחד על החזה. שלושת אלה שיזכו בהגרלה יבואו לכאן. אנחנו בסיבוב הראשון יהיו לנו חמש הגדרות. כל אחד יסובב את הגלגל, יקבל מספר נקודות כפי הרשום על הגלגל, בדיוק כמו שעושים בטלוויזיה, ומי שלא יודע שלא יעלה. בסוף הסיבוב החמישי, מי שיהיה לו את הכי הרבה נקודות יעלה לסיבוב הפרס, יבחר את אחת משלושת המתנות, ואם תוך עשר שניות הוא יפתור את החידה שתהיה על הלוח, הוא יזכה באחת המתנות שאסטרשה לפני זה הראתה לכם. אז בואו נעבור להגרלה ונזמין את המשתתפים. רגע, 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 משהו לסדר. במקום פשיטת רגל, כל פעם אנחנו עושים פשיטת בגד של המנחה. יאללה. נראה מי המאושרים. פשיטת רגליים. מלמטה. 110 110 לבמה. מיכל, רגע, עוד לא. שלום, איך קוראים לה? מיכל. מה את עושה? עכשיו מה אני עושה? לא, בדרך כלל. הלאה, אסטרשה. יש בחור. תשעים ושבע. שם, שם. ג'יפה. שלום, מיה. זיבה. אתה זיבה? החלטתי שאנחנו עושים חצי חצי וזהו. איך תתחלקו במקביל? שני מגירות לי. כן, כן. שבי. תגידי איך קוראים לך לכולם? יוספה. טוב, ואנחנו מתחילים. ניצה תרשום פה את הנקודות שכולם יוכלו לראות. לכל אחד יש אפשרות לסובב עד שהוא נפסל באיתור האותיות. יש הפתעות, יש פשיטות רגל, יש הפסדי תור, יש הכל. מיכל ראשונה. ההגדרה. ההגדרה? מין ההיסטוריה. רגע, 450? אין, דבי, חזק. שש מאות. יש. ארבע, שלוש פעמים. טוב, יש לך 1,800 נקודות. דוד, סובב עוד פעם. זה מה יגש?
700 נקודות. אין. שלוש מאות חמישים. אין. דוד. דוד, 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 פשיטת רגל. מסובב. 750. יש. מזהה? לסובב! סובב איס! אין, אין, אין! טוב חופשי! תפיקי לך טוב חופשי ואת צריכה לזכור להשתמש בו, אנחנו לא מזכירים. שלוש מאות חמישים! תגידי! יש! אין, יש! כן! את ממשיכה או את פותרת? אלפיים חמש מאות! יש! הלאה, פותרת? נו! לא! לא! הפסדת! מיכל, תורף! איך תורנות? 250! אין! יש! לא, לא! שלוש מאות! את יכולה! שלא הצליחו שיזרקו אותם. אלף! למה אתה לא צועק? אין! ארבע מאות חמישים. אין!
150, מיכל. אין. הפסד טוב. קח את זה, דוד. שש מאות, מן, יש! הלאה, עוד סיבוב. ארבע מאות חמישים. יש! הלאה! אני יודעת! חכית! יש! זה היה המחסן של סבא, ועכשיו רבותיי, אנחנו עוברים לסיבוב שבו אנחנו מתחרים על 3,000 נקודות בלי לסובב. מישהו מהקהל זורק אותיות, אם יש אנחנו מורידים. הראשון שיודע משלושתכם, ואני כל הזמן אסתכל עליכם, צועק. מי שפותר 3,000 נקודות מהקהל. מי יש לנו פה? אני לא רואה כלום. הגדרה! רגע, שמחון, שמחון יגיד אותיות, וההגדרה היא מן הטלוויזיה. מן הטלוויזיה. יש. מותר כל האותיות. א', יש. וואו, רגע, סמכון, וואו, אין, הלאה, שי, יש. הלאה, דלת, דלת, אין, הלאה, גימל, אין, הלאה, יש, יש. בואו מתלהב סימפון. יוט! רגע! אין פרס סימפון. יוט! יש! השאפתנים הזוהמים. תגיד למד, למד. סימפון למד. שין! שין, יש! יש, אמרת? בית! בית, יש! למד, שמחון, אז אתה סוגר את העסק עם למד. נו, נו, נו! תודה רבה סמכון. 3,000. אני מקבל אחר. אלי. סיבוב רביעי, מתחילה חגית, וההגדרה היא? מוזיקה. מוזיקה.
600. מם, אין. מיכל. 150. בית, אין. דוד. 3. יש. פעמיים. הלאה, דוד. 400. צדיק, צדיק. מוזיקה. ג' אין. חגית. סובבי. מתי? צדיק. יש. יודעת? חכי. השיר על הארץ. לסובב. שני טיפולים של אקזאגר. כן. שחית בתספרת במספרת ביאטריס. תשמרו את זה, כי אחר כך לא ידעו שזכיתם. הלאה, חכים. יוד. 750. ו? לא. מיכל. הפסד טוב. דוד. רגע, אבל יש לו טוב. רגע, אבל יש לו טוב. הפתעה. תגיד מה. ניסע לך מיואב. יש, הלאה דוד. פשיטת רגל, אתה אומר עוד אחרי. לחגית. דוד פשט רגל. שש מאות. לא. רגע. לא, לא, יש לה, יש לה, תור חופשי. צובבי. לא נשבור הגלגל. תביאי עוד חולצה, נראה לי שאין לך מקום. ניסה חינם לך מיואב. או, דוד, יש חיים מילה. הלאה. לסובב, לסובב. 1500, וואו. למד. למד. יש. הלאה. שיר על האח? כן, כן. שיר על הארץ של חבורת הזמר. נשאל את האבא. טוב.
מיכל, היה נעים מאוד. תודה רבה. בפעם הבאה, בסיבוב הבא אולי, דוד, אבל מה הרווחת עם חגית חמיואר? חגית, בואי הנה. בואי, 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 זה לא אינקוויזיציה, בואי. בואי, תעמדי פה. שכולם יראו אותך מיקרופון ביד. אספרשה תיתן לך עכשיו הגדרה, את תגידי אותיות. יש לך... היא תשים. יש חמש אותיות רגילות ושתי אותיות תאבי. מהרגע שנחשוף, 10 שניות, והמקפיא שלך. אז אספרשה... את רוצה עכשיו להחליט או אחר כך? שתיים. בסדר. לא, לא, אין סומן. זהו. וההגדרה? מין הקולנוע. תעמדי פה. חמש אותיות רגילות, שתי אותיות תאבי. שין. לא, לא, אל תורידי עכשיו. שין. רגע, נהפוך את המתנה. חגית, בואי הנה. והשלישי? שיהיה בחור. ולא פיצו. 192. אין 192? מי 192? מי 192? נו? אין, עוד אחד.
101. 101, נו. מאה ואחד. אין, הלאה. מאה שבעים וחמש. מספרים קטנים. הנה, 32. 32. עכשיו ציפי ועמוס, חסר לכם שלא תפתרו. טוב, אנחנו מתחילים, וההגדרה היא? מאכלים. מאכלים. מיכל ראשונה. רגע, רגע, רגע. היה לסיבוב הפרס. טוב, חופשי. רגע, רגע. סימי, תזכרי להשתמש בו. סובב. הפסד טוב. תחזירי אותו. עוד אחד. מאתיים חמישים. רש. אין. ציפי. מאכלים. 350. ציפי. אין. עמוס. שלוש מאות. מה? פעם אחת. הלאה, עמוס. שלוש מאות חמישים. יש, פעמיים. הלאה. מיכל. אל יתולל חוגג כי מפתח. 750. ו' זה לא תאבין? סליחה. ת' אין. ציפי. 200. נון. יש. 450. יש. הלאה. אם את יודעת, תיזהרי. 750. יש. זהו, את לא ידעתי. ציפי, הלאה. הלאה. הלאה, הלאה. למד רק אחד. תור חופשי. תזכרי להשתמש בו. נו ציפי, מה איתך? שבע מאות חמישים. פי, יש. תזכרו שאפשר לקנות אותי או תאבי. או תאבי עולה 150 נקודות. אלפיים חמש מאות. צדיק, צדיק. תגידי הבנות. צדיק. יש. יש. ציפי.
בן דובי. לא עובר. עבר זמנו בטל קורבנו. טוב, אנחנו עוברים לסיבוב השני, וההגדרה היא? מפורסמים. מפורסמים. לא מפורסמים, מפורסמים. ציפים מתחילה. שלוש מאות חמישים. יש. ציפי יאללה. ציפי יאללה. תור חופשי. שלוש מאות חמישים. אין. עמוס. שש מאות. יש. שש מאות. יש. פרויקה. כל הכבוד לעמוס. באמת. לא ציפינו שתוכל לזהות. טוב, עכשיו אנחנו עוברים לסיבוב על 3,000 נקודות. מישהו מהקהל אומר אותיות ואתם מנסים לפתור. קודם נבחר מישהו. נבחר מישהו מהקהל. חורשי, חורשי, תעמוד, תעמוד. אי אפשר במועדון חצות שאתה לא תהיה. רגע, ההגדרה היא? מקומות. מקומות. חורשי, לזרוק אותיות כולל אבי. אין. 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 שין. פי, יש. כן, כן. תזכרו, מישהו צריך ראשון, הלאה. סמך, אין. רש, אין. היי, יש, פעמיים. לא. הלאה, חורשי. יוד, יש. את פסלת, גמרנו. חורשי. תף אמרנו? תף, אין. אז עוד זין הגיע. זין, אין. יש, מי פתר? לא. הפן שקיעה. יש עוד סיבוב. לכולם יש נקודות. לא, עוד אחד, אין. יש לנו עוד סיבוב אחד, לכולם יש נקודות, מי שזוכר, סיכוי גדול שיעלה לפירמידה, הלך לכם המקפיא, אבל יש עוד דברים. עמוס, אתה הראשון, רגע, הגדרה. מין החי. מין החי. עמוס, תתחיל. לא יכול להיות שאתה לא יודע לפני שהתחלת. הפתעה. תבחר, תבחר. זכות הטיפול אצל פרדו. הלאה, הלאה. 450.
שין, יש. הלאה, עמוס, סובב. F סקטור. שש מאות חמישים. למד, יש, פעמיים. הלאה, מיכל. שש מאות. איזה? מם, אין. ציפי? 2500, וואו. בית, יש. את המילה הראשונה אני יודעת. הפתעה. תני לו, תני לו, לבחור. תגידי. זה לקולנוע בסעד. ציפי. ארבע מאות. כף, יש. הלאה. ציפי, תקני אותי, תבין, תעשי משהו. אלף. אין. עמוס. אין דלת. סובב, סובב. מאה חמישים. מם. אין. מיכל. שלוש מאות. סמך. אין. שש מאות. ציפי. חט. יש. הלאה, ציפי. מאתיים. את לא יכולה עכשיו. לפני הסיבוב. אי אפשר. עמוס. כלבה של חיה. הנקודות? טוב, עמוס, היה נעים מאוד, תודה רבה. חבל שידעת הכל לפני הזמן. מיכל, גם לך. ציפי, בואי הנה. לא, אני צריכה לראות. טוב. ההגדרה היא מושגים. ההגדרה היא מושגים. חמש אותיות רגילות. שתי אותיות הביא אתי, תרשמי את האותיות. קדימה. הביא היי ויוד. היי, רק היי. מה נקרא? לא בוש. פיצו, שקט. למד. שין למד. ריש. בית. בית. נון. איזה אותיות טובות. אגדה.
ההגדרה היא מושגים. רגע, מהרגע שהכל נחשף, יש לך 10 שניות. לא. אין. מעכשיו 10 שניות. רגע, סליחה, עוד צודקים, האות בית. עכשיו 10 שניות. יש! קו שבע נפלה מנה, רגע. ציפי, אחד, שתיים או שלוש. אני עם שי ואני מספר אחד. מספר אחד. טלפון אלחוטי. תודה רבה לציפי. תודה רבה לאסטרשה. תודה רבה לאלי. תודה רבה לכם. ולהתראות בתוכנית הבאה. תודה רבה גם לניצה. פרסומת על חלב כמו שצריך, כמו שיודעים אצלנו בכפר עזה לעשות, יפה מאוד. משתתפי עשינו עסק להתכונן, לפרסומות. אבל אני אפילו עושה שפגאט. אין,
כל האנשים שמסביבי מרגישים בשינוי. הכל השתנה מאז. אתם יודעים ממתי? מאז שנעלו את המאגר. חושך. תודה. לראות צבע פה, מי רוצה בעמידה, מי לא רוצה בכלל, מי רוצה שמיכל, מי רוצה אנלי, מי זה לא אנלי, מי רוצה דיפרנציאלי, מי רוצה גלובלי? מי זה אמר לא בא לי? מי רוצה ביחד? מי רוצה בטוסיק, בתחת? מי רוצה מתחת? מי רוצה לגעת? תודה, רק רצינו לדעת. טוב, ערב טוב, תראו, העסק מסובך, אז תהיו סבלניים, הפרסים הם גדולים, המקפיא זה היה בצחוק, זה עובר למשחק שלנו, איפה היית שם? מי אתה בבקשה? תכף אני אתן לך מה רב. מה זה? בסדר, אז זה לא בצחוק. שימו לב, אנחנו נשחק את המשחק, עשינו עסק. נערת המזל שלנו תהיה אירית טינגר, קבלו אותה. יש לנו וילונות, יש לנו פרסים, יש לנו... וילון מספר אחד! יש לנו משהו שלא היה מתוכנן, רגע. וילון מספר אחד! תפתח אותו. אנחנו, ככה, רק בשביל החימום, בואו נגיד, מי שרוצה, בואו נתחיל עם בקבוק יין. מי שתופס את אשתו, עכשיו, הרגע, קם, ונותן לה נשיקה צרפתית, מקבל בקבוק יין. לא, רבותיי. לא, רבותיי. לא, שמחון. לא, שמחון, שאני אגיד לך, תפסיק. כן, הנה, דורון סלמון כבר עשה ילד כמעט. לא להזיז את המילונות. אנלי. בנלי. טוב, מה קורה מאחורנית שמה? בנות? אפשר להתחיל להזמין אנשים? רגע, עוד לא מתלבשים. אנחנו עובדים רק על המזל, אנחנו לא עושים פרוטקציות. עירית תוציא, עידית. תוציא, כן, יש לי בעיה בשמות. תוציא מספרים, אנשים יבואו הנה. ואנחנו... 47. יש לנו? אני, תבואי. אוי, אני לא מאמינה. אני לא מאמינה. 200, יש 200 בו? 200, יש ירושלמי? 200. יש 222, טוב? שב בשקט, הלאה. 12. מי זה 12? הלו, הלו, תודה. הופה. בינתיים מספיק, אנחנו מתחילים עם שניים, לא מספיק. לא שגיל אמר לי שאני אמין. אנחנו מתחילים עם שניים. אתה קובע. אני קובע, אני מתחיל עם שניים. שלום, סלח לי, מה שמך? שוקי. מה אתה עושה? כלום. מזיין את המוח. אחת דופק לנו את הראש ואחת דופקת לנו את השיניים, איזה צוות הזה. אלוהים ישמור אותנו, איזה נפילה. תביא עוד שולחן, נו. עזרת להם מהטובים שלך, חגי, בסדר. שימו לב, בואי, אתם יודעים מה, אתם תבואו אליי, פה יש יותר מקום, בואו תבואו אליי. טוב, שימו לב, רבותיי. רגע, איפה אמרת החוד שלי? נשמה.
עוד של המשחק, יחשבו שזה בכלל, איך קוראים לה? עשינו עסק, מיקי למנות. בואו אלה, בואו אלה, מיקי. עשינו עסק, כפי שעסקים. הוא לא צריך תמוד. אז נגילה. לא, גאה, אביטל, גם את, בואו אלה, בואו אלה, לאן אתה? תעמוד פה, יא חוליגן. אולי ניקח מישהו יותר נמוך, יותר עיוור. שימו לב, כמו לכל קוסם טוב, יש לי חבילת קלפים בכיס. לא צריך לפתוח את הגומי. באופן מקרי, תוציא קלף. לא כך כבר היה. אני לוקח את כל הקלפים. גם את, תחיל קלף. איזשהו לא משנה. יפה, מה לקחת? תשע, לב. תשע, לא משנה לי לב, רק זה ג'וקר. וואלה, אכלה אותך בלי מלח. אוקיי, אנחנו נתחיל דווקא עם מיקי. בוא מיקי. שים לב, יש לך פה שתי קופסאות. אתה יכול לבחור באחת מהן, או... נדרבום רגע. בוא, יש לי פה מעטפה. במה אתה רוצה להזמין פה מיקי? את הקופסה הברודה, גם אם אני אתן לך עוד מעטפה. גם אם אתה מתעקש על הקופסה הברודה. אוקיי, בסדר. אתה בטוח? גם אם אני אוסיף לך 1,000 שקל במזומן? אז כבר. אתה יודע מה, אני רוצה לפתות אותך. כי חבל לי, אתה הולך להפסיד פה פרס אדיר. תדע לך שהמעטפות הן להיט, אתה לא רוצה, אתה רוצה את הפרס. תדעת מה, בואי ניתן לו את הפרס. יאה. רבותיי, אבי, במה הוא זכה, אבי? אתה רואה במה הוא זכה או שאני אגיד לך שאתה תגיד להם? אתה תגיד לנו, גלה לנו במה הוא זכה. הוא זכה במטאטה, מה זה זכה? בשעון יד תוצרת לפייט, עובד בשבת וגם ביום חול, מתחת למים, עד 50 אטמוספרות. שעון חורף ושעון קיץ גם כן. בשעה טובה ומוצלחת. מיקי, אתה אגדה. אבל את השעון אתה לוקח. לא מאמין לי, אבל את השעון הוא לוקח. יופי, טוב. טוב, אביטל, בואי נראה מה... תן לי רגע להיזכר רק, למה אני מסונבר פה מהרות האלה, ואני לא רואה מה כתוב לי בכלל בניירות. אביטל, יש לך הרבה, אין לך מה לבחור, יש לך קופסה, אבל את יכולה לבחור במעטפה. את יודעת מה, אני אפילו מוכן לתת לך צ'אנס. אני מבקש שם מאחורנית מהמתנות לשתוק. יש פה אחת פיליפינית ואחת מזה. מניו זילנד. מניו זילנד, כן. אוקיי. רגע, אני רוצה לראות מה זה. בסדר, אני נותן לה, אני לא רואה. אני לא רואה, אני לא שומע וחם לי מהמנורות. אביטל, מה את רוצה לבחור? אני נותן לך אפשרות לבחור בין חבילה לוילון. במה את בוחרת? וילון. וילון. אם אני אוסיף לך לחבילה הזאת את המעטפה, את עדיין מתעקשת על וילון? כן. עדיין מתעקשת על וילון? לא, לא, תעברי לה... אבל את יודעת גם באיזה וילון את רוצה לבחור? אולי אני אכוון אותך, בשביל שתרוויחי פרס טוב. 1, 2, 3. האם, רגע, לא, האם אני אוסיף לך מעטפה ותבחרי בשלוש? או שאת מתעקשת על שתיים? לא, אני נשארת בדעתי. את נשארת בדעתך. אוקיי, אם ככה, וילון מספר 2 בלבד, בעדינות. רגע, רגע. וילון מספר 2. אבי, במה היא זכתה? אתה יודע? אביטל שיננה, זכית במערכת צירין עם מרסים מזכוכית שקופים לחלוטין מבדולח שדרכם ניתן לראות את הקוויאר שתבשלי בהם כל שבת, כולל החמין, תוצרת צרפת, כמובן חברת טמפקס על השושו. בשביל ששוסטר לא יזרוק אותה מהבית, אנחנו לא נגיד למה הפסידה בבילון מספר 3.
אנחנו נשאיר את ההפתעה הלאה. אבל כדאי לכם תמיד לשמוע לי גם כן. רבותיי, אנחנו ניתן להם 20 שניות, כן? מה, לא מספיק? מה את רוצה עוד? מחיאות כפיים לזוכים המאושרים. עד שהם יורדים, וכבר עידית, מוזיקה קלה, וכבר עידית, מזמינה לנו הפעם. שבעים ותשע ו-69 מספיק להפעם. מי אלה 79 ו-69? פנינה, אני רואה אורית בראון לא משתתפת במשחק, תקני משחק אחר, היא בעניינים, היא מכירה את הכל. יואב? טוב, בבקשה. יואב? אין, סיפרה לו את הכל, ואם היא סיפרה לו, הוא מבין? גילה, אני מחכה למעטפות שלי. לא, הגדולות. יורם? יורם, תרשה לי לפסוח עליך. אני? אני פה. אתה פה, יופי. אז תגיד גם אתה, מה אתה? הוא נעל את המאגר. גיא, אולי שצליל יגיד מה יש מאחורי הבלונות? עוד פעם עם הגובה הזה, לא להסתכל. כן, אוקיי. שימו לב, תיתנו לכם באופן עצמאי את השקיות האלה על הצוואר. יורם, צוואר זה פה. אני צריך פה עוד משהו, חסר לי פה משהו, אחרת נגמור עם יורם עם שוקולד. יורם, דרך אגב, מישהו יכול לתת לי חזייה, יקבל מתנה מאוד יפה. יש לי, לא יכול להיות גם בחור, מי שייתן לי עכשיו חזייה ביד מקבל מתנה מאוד יפה. אחת, בואי אני אעזור לך, נו. טוב, תגיע חזייה, יהיה מתנה. כן, מה חסר? זה המקפיא הקטן. זה קוביות קרח. מי הבין? תשלחי לי את הרגע עם קובי, אני רוצה לשאול אותו משהו. שימו לב. תראי, אחרי שהורדת החזייה, אני חושב שהדבר היחידי שנותר לך כרגע זה להסתכל בטלוויזיה ולראות קסטה מאוד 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 יפה. קסטה כחולה שקובי לא יצטרך את החזייה. תפקיד אותה. התקן בוחר חכם, הקסטה של שי חרמש. הקסטה שתעזור לכולנו לבחור נכון בבחירות. אוקיי, תראו, יש לכם מעטפות, אתם יודעים מה יש בפנים? לא נכון, לא נכון. בואו ניקח את יורם. יורם, תבחר לך אחת משני הקופסאות האלה. איך שאתה רוצה. למה אתה חושב שגדול זה יותר טוב? למה אתה חושב שקטן זה יותר טוב? קטן זה... אתה תחליט, אני לא, אני מנחה. אני רוצה לכוון אותך, אני רוצה לעזור לך. למה אתה חושב שזה יותר טוב מזה? אתה יודע מה, אתה צודק. אין בעיה, לא. אבי, תגיד לו מה הוא עלול לזכות, אתה עוד לא זוכר, אל תקפוץ כמו טייש. אתה יודע מה זה? ווקמן של חברת איואה, אטום בפני מים, עומד לגבהים בלחצים שונים, אפשר לשמוע אותו גם בטיסה במטוס וגם ברכיבה על אופנוע. מזל טוב. הוא עוד לא זכה בזה, חכה. אני אזכה. צליל, אתה יודע מה? שלא תגיד שזה... בוא תפתח את החבילה השנייה, אין לך הרבה ברירות. אין לך הרבה ברירות. רגע, אני...
בבקשה, אבי, מה הוא יזכה? חכה, אל תקפוץ. טוסטר על השושו, מטסטס ארבעה טוסטים בטוסטוס אחד, משהו משהו, של חברה צרפתית מיוחדת שעושה גם טמבונים. אוקיי, עכשיו בוא נראה אם זכיתם. יורם, תוציא בבקשה מה שיש לך בתוך הזקית, ותקריא לנו בקול רב, מה כתוב לך בפתק? זכית, זכית, קח! מה? מה? בראבו, בראבו, זכה באופן שלו. אתה יודע מה, לפני שאתה כזה, אתה מחליף את זה במעטפה? כן. מה, מי אלה? כן. אתה מחליף את זה במעטפה? כן. אוקיי, עכשיו, אני שם פה מעטפה, אם אתה זוכה, אתה זוכה במעטפה ולא בקופסה. אוקיי? נראה בכלל אם אתה זוכה, אני לא יודע. לא יודע, מה כתוב? זכית ולזכותך מעטפה נוספת. אז קודם כל, אני עומד בהבטחתי, בוא נפתח נראה מה כתוב לך במעטפה. אה? יש לך בפנים עוד מעטפה? רגע. אוקיי, בסדר. אז לא, לא, טעיתי, עוד יהיו לי הרבה טעויות. אבל הבטחתי לך, אתה מקבל. זה שלך, אתה תקבל עוד מעטפה. רגע, רגע, אתה חושב שאני יודע מה כתוב במעטפה כמו שאני יודע מה שהוא צריך לעשות עכשיו? עושה שלך, נשמה. אה? לא, אחר כך אני אתן לו להחליף את הכל במילון. אוקיי, צליל, בוא נפתח את המעטפה. מה זה בטוח? עבוד לי, מה בטוח? אני יושב פה עד הבוקר. אוקיי, צליל, מה כזה? צליל זכה בשעון גלרי משובח בשווי של 800 שקל מתנת חברת גלרי לפייס. עכשיו שימו לב, למה עצוב לי? כי כל פרס שזוכים אני מפסיד, כי מה שלא זוכים הולך אליי הביתה. עכשיו תגיד לנו מה זכית גם פה. אבל כן, בדיוק, אמרו לי, תתעורר אצלי, תתעורר, אמרו לי. יש לך הרבה זמן לשאול. זכית בזוג כרטיסים לסרט. צליל, יש לך פה שעון, זה שם שלך. הכל שלי? הכל שלך. עכשיו תקשיב, צליל. יש לך שעון ויש לך זוג כרטיסים לסרט. האם אתה מוכן להמיר את זה באחד הווילונות לבחירתך? לא. כן. תן לי בחזרה, עדנה. רגע, איפה נהרות שלי? אני בלי נהרות לא שווה כלום. אני רוצה לתת לך... אוקיי, שים לב, אני נותן לך, אתה יודע מה? תבחר חבילות. אחת, שתיים או שלוש. בחר בבילון שלוש, הפסיד שעון וזוג סרטים. בוא, רגע, רגע. אבל, זכה. רגע. רגע. רגע, רגע. יש לך פה טרקטור? אוקיי, תראו לו מה הוא זכה במילון מספר 3. מספר 3. מילון מספר 3. אוקיי, פלוס מוצא. זכית, תאורי. אוקיי, עשינו עסק ממשיך. לא, לא, הכל רשום. אמרנו, הולכים על הכל אמת. הכל אמת, הכל רשום מפה. אגב, הוא מצבר לבילון אחר. לא, אני אומר לך, לא. אני מודיע לכם, המשחק הזה רשום פה, שום דבר לא מתחלף. אני לא מאמין, עד שהוא לא עוד הראשון. מי זה, אורביץ? דרך אגב, מתי מחזירים את אורביץ למפעל? כמה זמן זה? אנחנו אולי נחלק את אורביץ לעוד מישהו היום. טוב, שבת למעטפה. אסור לי להגיד את זה, אבל אני גם לא יודע מה יש בפנים. מכרתי בארבע. טוב.
בנות, בואו נתחיל לרוץ. יש לכם... הביאו עוד קופסה בסוף? אוקיי, אוקיי, גם ארבע אצלי בעד. נירה, נתחיל איתך? את יותר צעירה פשוט. אוקיי. נירה, מה את אומרת? מה נראה לך, שתי הקופסאות האלה? מה עדיף, הקטנה או הגדולה? אני אגיד לך. מה יותר עדיף? הקטנה, זה מראה כמה שהחשמל בידיים שלך עובד. אוקיי. אנחנו יכולים להתחלף במעטפה על קופסה? כן. את רוצה את המעטפה, תחזיקי אותה בינתיים ביד בבקשה. גברת דמארי, אני יכול לדבר על עברית, אנגלית, מה שאת רוצה, תבחרי. אה? אנגלית. אחת, שתיים, מה בוחרים? מה בוחרים? תגידי, את בטוחה שאת רוצה את זה? אולי את רוצה במקום זה וילון? כן. את רוצה במקום זה וילון? אוקיי. האם הוילונות מוכנים? כן. האם הוילונות מוכנים מאחוריי? כן. כן, טוב, בסדר. אז היה לך אפשרות לבחור את זה? אתה רואה את הכסף? אבל לא ראית את האובי של הסטיפה. זה יכול להיות בין אחד לעשרים אלף, זה המון. נא, מה שאומרים. מה, נפלה לי מעטפה? ברור. זה המעטפה הגדולה, זהו. הרגשתי שהמעטפה אהבה עם הסטיפה. טוב, בסדר, את... נתתי לך לבחור בין זה לבין... וילון. באיזה את רוצה לבחור באיזה מספר? אחד. כן. שתיים. אחת, שתיים, שלוש, אין לך הרבה אפשרויות. לעומת זה אני מוכן להוסיף לך גם את הקופסה הגדולה על הקופסה הקטנה שתי קופסאות מול וילון, מה את בוחרת? שתי קופסאות מול וילון. מתעקשת על וילון. טוב, תראו, במשחק שלנו יש בעיה קטנה שאני לא יכול להראות לה מה היא הפסידה, אני יכול להראות לה רק מה היא הרוויחה. אז נירה תמתין ואנחנו נראה לה מה היא זכתה בוילון מספר 2. אין כלום. אבל אתה מרי, תודרו בלעש חביבי. אבי, מה היא זכתה בוילון מספר 2? מדי, זכית בסט סכינים משובח ביותר, פלוס מכשיר לעשיית פופקורן במיקרוגל, ומזל טוב ובשעה טובה. וגם סט כלים. גם סט כלים לשתיית קפה עם צלופיות צמודות, הכל מחרסינה סינית מיוחדת, בשווי של 536 שקלים. אוקיי, תעזרו לה לקחת את הדברים. ילדים אתה יודע לעשות, איפה הוא? בוא תעזור לאשתך פעם אחת, פעם אחת תעזור לה. דמרי, זכית באישה עם שלל פרסים, מזל טוב לשם. בינתיים נשארה לנו נירה עם מעטפה. נירה העדיפה מעטפה על הקופסה. אנחנו, את יכולה עוד להתחרט? את מתעקשת על המעטפה? גם אם אני אקח את המעטפה הזאת שיוסיפו לי עכשיו ואני אשים אותה על החבילה הזאת, יותר עדיף. את משתקשת על זה. אוקיי, אני אחזיר את המעטפה לכיס, עדנה, ונירה תפתח. רגע, את רוצה איזה וילון או משהו? לא, היא מתעקשת על זה, היא מתה להגיע לחמי יואב. מה? זה ברור? זה בריאות? מה זכית? שני דיסקים לפי בחירתך, שפה היה לך מחשב ומדפסת, מקפיא ומפשיר. לא, רבותיי, אנחנו מתקרבים לסיום הערב, נזמין עוד, כמה יש לנו? עוד זוג אחד, שניים, כמה? עוד פעם.
153. יש 153? 50. אין אנדרה בו מטפחת מורה אלה. הלאה. שהוא פשוט אחראי על ההגברה ובטח לא מגיע לו להיענש על כך. מה קורה מאחורי הנתבנות? נשמה שלי, עשיתי הרבה מספרים לא נכונים. שני בבקשה, אנחנו נפצה אותך על מספר אחר. את יודעת מה? את יודעת מה? קחי, תמצצי. מה את רוצה? אבל את לוקחת אותו הביתה? אוקיי, אנחנו ניפגש בסוף הערב. בינתיים, קחי, תני לאלי שיאכל שוקולד. מה זה? לא, הם יודעים, הם מלקקים את זה ביחד. אוקיי, נורית ופיצו. פיצו בטח, אני יכולה לספר לכם סיפור. אגב, בסדר. היום הבאתי ל... צומה, מותר לספר על המתנה שקיבלת? מותר, מה אכפת לי, מה נעשה לי? הבאנו היום, קצומן קיבל היום אופני כושר ופתחנו אותם במפעל והתאספו שם כמה אנשים והתחילו לנחש למה צומן קנה אופני כושר. והמסקנה, אחרי שניסינו המון אפשרויות, הייתה שאשתו אמרה לו, אתה קונה אופני כושר, אני עומדת מטר לפני האופניים, ברגע שאתה מגיע אליי בנסיעה, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. מה שאומרים, סודות מחדר המיטות של צומן. איפה צומן? הוא פה בכלל? או שהוא... חשבתי שהוא בנסיעה עכשיו. טוב, רבותיי, אנחנו נעשה את זה קצר, למה הקהל הזה מת לרקוד כמו שהוא נראה. פיצו, אנחנו לא נתחיל איתך. בסדר, אנחנו נתחיל עם נורי, הגברה. נורי, אנחנו ניתן לך לבחור, את יודעת מה, לארג', באמת, מה שאת רוצה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. שלוש, בסדר, נשאיר את זה סגור. פיצו, אחת, שתיים, זאת אומרת, אחת, שתיים, אחת, שתיים. איקס, מה שאומרים, לוטו, טוטו. איזה וילון? שתיים, בסדר. האם, איפה האבא לבטית שלי? הלו? האם אנחנו, מכיוון של סיבוב אחרון, יכולים כבר להראות להם מה הם לא הרוויחו? מה אכפת לך בהגרלות? יש עוד אחד, יש עוד אחד. האם בגלל הסיבוב האחרון אני יכול להראות להם מה הם לא הרוויחו? אוקיי. מה לא הרווחתם, פיצו ונורית? לא הרווחתם שעון של המחיר של עולם בינתיים, זה היה 800, עכשיו זה כבר 900. ולא הרווחתם. מטופד 14 קראט זהב. כן, אבי, מה הם לא הרוויחו עוד? ודאבל קסט. טייפ דאבל קסט של חברת ג'אווה, משהו מיוחד, תוצרת סין. מחירו 21,000 שקל. מה הם לא הרוויחו? רגע, את בחרת בשלוש ואתה בחרת בשתיים. אתם יודעים מה? אתם יודעים מה? אתם יכולים עוד להתחלף ביניכם. לא, מתעקשים, עלק, פרינציפ, אנחנו עם אופי ועם דחליל. אוקיי, רגע, נוחשים לי, אומץ! מה לא זכיתם במספר אחד? רגע, קודם מה לא זכיתם? מה לא זכיתם במספר אחד? אורוביץ! במספר אחד לא זכיתם ב... כן? מכונת קפוצ'ינו משובחת לעשיית קפה לשעות הקרות של החורף ולישיבה מול הטלוויזיה ושתייה. ומכיוון שלפי חוקת ההסתברות, ההסתדרות וההתאחדות לספורט, אורביץ נמכר, אורביץ נמכר. אדוני, אי אפשר פעמיים את אותו פרס לקבל. האם... שלוש. שתי מת... אלף. אנדרבון כל האשכנזים האלה.
האם אתם מוכנים להחליף וילון בשתי מעטפות? אוקיי. מי בחר בוילון מספר 3? האם נתחיל עם 3? רגע, יאללה, רואים להם את הקרון. רואים לאורוויץ. כל כך נוח, הוילון. אני משתגע בטלוויזיה למה הם לא עובדים ככה. אני אמור, לא היה מבט ולא היה חיים שכאלה בטלוויזיה. שימו לב, זה מה זה? איזה וילון זה? שלוש. וילון 3, מי בחר? נורי. נורי, אחרי שבנו סככה של 4 דונם, נורי, שחית בסט כיסאות גינה, פלוס 3 שולחנות קטנים לגינה ולבית, תוצרת כתר מפלסטיק משובח, מיוצר בכפריס כפר עזה, לאיכות מעולה. ואחרון, תאריך את המוזיקה. ואחרון, אחרון חביב, פיצו. אתה רוצה להתחלף? נא תקבל. רבותיי, להביא לך אותה? תנו לו אותה. תנו לו את וילון מספר 2. תנו לו אותה. וילון מספר 2. וילון מספר 2. זכית בתחליף מבוטן היטב בזכות פרעזה על ידי בן דובין ואלי גם יחד. קנטל ביקשה לרחוץ אותו פעם ביום. ביצו. ביקשו לרחוץ אותו פעם ביום. לשמור עליו. רגע, לא לזוז, לא מוזיקה, לא ללשון. ללשון. עכשיו, מכיוון שחברת ויזה החליטה לתת לכם את המתנות האלה, אנחנו לא נחזיר אותם. ואנחנו נחלק אותם לחברים. לא להכי חזק, לא להכי יפה, רק להכי מספר. וגם המעטפות? המעטפות לא? אוקיי. מה מגרילים? אבי, אנחנו נתחיל... תגיד עוד פעם 9! תגיד עוד פעם 9! אני אומר עוד פעם 9, אבל זה בגלל שהיא ביקשה, זה לא... לא נתכף. מה להגיד עוד? אני 9, מה עוד להגיד? אני 9, בסדר, עכשיו תקריא את המספרים. אוקיי. רגע, מה נשאר לנו? נשאר לנו פה האספרסו הזה, האסטרז'ה הזה, ומה עוד נשאר לנו? כביסה למי שעושה, חולצת עשינו עסק, אז הולך עם הזה. ומה יש לנו פה? מה זה הדבר הזה? אוקיי, אנחנו מגרילים עכשיו את ה... מה זה? מה זה? יומן אלקטרוני. יומן אלקטרוני לפגישות. 181 זכית ביומן פגישות אלקטרוני. ורדה, בשביל לחסוך לנו זמן. ואנחנו הולכים עכשיו על ה... על הפתה, על השעון. השעון, למי אין שעון? 66! תקנו, תקנו, יש הפרטה. 66 זכה בשעון. שוכר בשעון גלרי, מצופה זהב. לנשים בעיקר. 66 זכה בשעון. שעון מעוצב למופת. הלך לישון, קיבל נע. הלאה, תוציא פתק אחר. 77! 77 זוכה בשעון. אותו שעון, עם אותו זהב. אותו ייצוג. רגע, 66 יש לו פה. כן, 77 זה לא... אני אמרתי 77. יש, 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 יש. 77. יש, יש. נורית רוזנפלד זכתה בשעון. גלרי, בשעה טובה. נו, מזל טוב. והטייפ. טייפ דאבל קסט של חברת סנסה. 33! 33, התכליל המוזן ביותר בהיסטוריה. פיצו! המורים יותר בהיסטוריה. פיצו זכה בתכליל עם טרנזיסטור. ואנחנו עוברים עכשיו לטוסטר. טוסטר, טוסטר בעל 4 יחידות חימום. 55!
55 זכתה חניתה, חניתה רייכנשטיין בשעה טובה ומוצלחת טוסטר, אני אבוא את זה, נחסן. ואנחנו נלך עכשיו על מכונה בגילוח בראון. אולי ניתן אותה ישר לגברת בראון? האם את זקוקה למכונת גילוח גברת בראון? 145 מכונת גילוח קומפקטית לאישה ולגבר. 145 חותמת למקומות הצנועים ביותר. 145 על הניצועים מרשימים. פעם ראשונה, פעם שנייה, המספר הבא. לא אף אחד לא בא, אתם לא אורים. המספר הבא. רגע. מאה ארבעים ושש זכה במכונת גילוח. יש מישהו? אוקיי, הוא עוד לא מתגלח, הוא כבר לא מתגלח. הבא אחריו, מגש חד האוקיי. חלוקי רחצה, האם זה חלוקי או חלוק? חלוק רחצה לבן, סופג מבן משובח, ליציאה אחרי המקלחת, לגבר ולאישה. סט חלוקים. 29 זכה בסט חלוקים. אנדרנקו, ילי ויס, לא ילך מפה בטרם ילבש את החלוק. סליחה, אלימיס לא ילך מפה, וטרם הוא ואשתו יעטו את החלוקים. בבקשה, אנחנו כולנו ממתינים. אנחנו הולכים עכשיו... מפני כביסה עם חולצת עשינו עסק. רגע. זה ימין. אם זה שמאל, תשתמש בזה בתור כפפה. מתקן כביסה עם חולצת עשינו עסק. 21! זה היה עלייה חדשה! ארקדי, הזוכר מאושר! ארקדי! כביסה עם חולצת עשינו עסק. כמו שאומרים בלוטין, גמחת נשאר! ואנחנו מתקרבים. סט כלי מיטה של קיטן משובח לחדר השינה כמובן. וילון ושתי כריות וצמיחה. 131 הולך לישון כובו חדש. 131 הלאה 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 31 זכתה ויטוריה דה סיקה רוברטה ורוברטה דה רטיה הם. ומכיוון שהיא זכתה בסדין מהקיבוץ, הקיבוץ מוזמן להתארח על הסדין שלה. מה עם הסט הזה? נמכור אותו עוד פעם? טוב, מה אנחנו עושים עכשיו? את זה. בואי נראה, אם אתה לא מוריד קודם, אני לוקח לי משהו את הפרט. מכשיר קפוצ'ינו מעולה. יד שנייה. 40! 40 זכה במכונת קפה. 40 זכה במכונת קפה. עינת יצקה, הזוכה המאושרת במכונת קפוצ'ינו משובחת ביותר. או, אבא יבוא לשתות אצלך קפה. והפרס הבא, הפרס הבא, מגבת, סופגת, עם כתובת מכל הלב, לזוכה כמובן. זה כמו סט פיילוט, שתיים קרנות, שתיים גדולות. מה זה סט? מגבת! 72 זכה במגבת. מי זה 72? 72! קוקו! אשתי, אין לך איזה מספר בהם? אין 72, מי זכה בו הבא אחריו? רגע... 193 זכה במגבת! באגבת הוא זכה, לא במגבת, כן. מספר אחרון? 184! יש פה בכלל 184 אנשים? 184 יש?
הבעל שלך, 84, בן אפינגר, בשעה טובה. זה מה שעבד לו. תעטוף את האישה עם המגבת מכל המגבת. בואי לה, תני לו, תני לו, שהיא לא יפקד, תני לו גם שם, מה זה מגבת? מגבת אני הייתי נותן פרס לבעל שלי? ומה נשאר לנו עוד? השולחן. תודה רבה לך, חגי. תודה רבה. יש לנו עוד מים? עשינו עסק. תנור 109 זכה בשולחן מתקפל. עץ תיק משובח. אין 199, זכה בו 63. מי זה? על המשפחת רונן, כל אחד הולך הביתה עם משהו. צלי הולך עם אורביץ, והולכת עם שולחן מתקפל. רבותיי, העונג היה קולו שלי. תודה לידי, תודה לאבי, תודה למארגנים, ותודה לחברת ויזה שתרפה לכם את הפרסים. חברים וחברות, אנחנו עוברים לחלק השמח והאנרגטי של הערב, לא שהיה פחות שמח עכשיו. אתם מוזמנים לפנות את רחבת הריקודים מהכיסאות, ואנחנו נפרוץ בריקוד סוער. מה? להוציא את הכיסאות החוצה למעבר, חוצה לפני...